הריקוד הבא הוא ריקוד שחובר עבור רבי ומדינה. הוא כתב את המילים, את הלחן, והתקשר אליי מהאולפן, אמר לי, יש לי שיר מקפיץ. אז עשינו ריקוד זוגות פשוט, קוראים לו איפה את. איפה את, שזה מעניין. בין שמאל, בת ימין, אנחנו מתחילים באצבעות. אצבעות, 2, 3, 4, הצידה לאחור לפנים על הקו. אצבעות, 2, 3, 4, סובב את הבת על הקו ומתיחה. אנחנו עם כתפיים למרכז, אנחנו נכנסים, אחת לפנים, אחת לאחור. משקל מסובבים את הבת, וכשעם הגב החוצה אנחנו דוחפים כלפי חוץ, 3 צעדים פונים לקו, 2 צעדים אני קדימה ואחורה, ובצ'אצ'ה היא פונה לכיוון כדי להתחיל מההתחלה. זה כל חלק ראשון, ואנחנו עושים מעבר לפני הפזמון, משקל 2, 3, 4, מעבר. חלק ב', אני נכנס והיא יוצאת, 2 צעדים צ'אצ'ה, 2 צעדים צ'אצ'ה בקשת, ואת לא מתרחקת מדי שיראו אותך, בסדר? אנחנו נפרדים. 2 צעדים, צ'ה צ'ה צ'ה, 2 צעדים, צ'ה צ'ה צ'ה. מפה עולים, אני על שמאל, היא על ימין, עלייה, אחורה וקדימה וסיבוב, 7, 8. עכשיו, על הקו לצד שני, לא אותו דבר, 2 צעדים, צ'ה צ'ה תוך התקדמות, ברגל ימין ועד בשמאל. 2 צעדים, צ'ה צ'ה צ'ה. מבט מצד לצד, 4 משקלים, אני יוצא והיא נכנסת בסיבוב, כפיפה לאחור, וביחד 2, 3, 4, סיבוב מלא כשידיים בגובה הכתפיים, ואנחנו נפרדים שוב אותו דבר לצד שני, 2 צעדים, צ'ה צ'ה צ'ה, 2 צעדים, צ'ה צ'ה צ'ה, עולים אחורה וקדימה וסיבוב, ועל הקו, 2 צעדים, צ'ה צ'ה צ'ה, 4 משקלים מצד לצד. סיבוב מכפיפה לאחור, וביחד, 2, להתחלה, אצבעות, אצבעות. איפה את הגידי? בבקשה. Okay, he at a